Be'alotecha deuxième année triennale redécoupée en petites aliotes. « Uveyom hakim et ha'mishkan kisa et anan et ha'mishkan le ohel <muches> ha-edut al ha'mishkan ke'mar esh adboker ken ni Amid, e ana omar e laila ou les filles e alot yehnan me al ha o hel israel ou vimek Asher ishkon sham Ya Vene Israel Israël Alpi Adonai Israel Israël Vealpi Adonai ya hanu kol yemé yanan Deuxième montée

al piadonai yahkanu, al yisau, ve'yesh a anan me rev ad boquer, Vena allah he anan ve'nasau o yomam Vena Ve'na'ala allah he anan. Ve na'sau. o yoma. או חודש או ימים, בעריך ענן על המשכן לשכון עליו. יחנו בני ישראל ולא יישאו, ובעלותו יישאו. על פי אדוני יחנו, ועל פי אדוני יישאו. את משמרת אדוני שמרו, על פי אדוני ביד משה.

ובהן, ונועדו אליך כל העדה, אל פתחו אל מועד, ואם באחת יתקעו, ונועדו אליך הנשיאים, ראשי אלפי ישראל. ותקעתם תרועה, ונשאו המחנות, החונים קדמה, ותקעתם תרועה שנית, ונשאו המחנות, החונים תימנע, תרוע יתקעו למסעיהם, ובהקהיל את הקהל. תתקעו, ולא תריעו. סנקי אמונטי. ובני אהרון הכהנים, יתקעו. בחצות צרות, והיו לכם, לחוקת עולם לדורותיכם, וכי תבואו מלחמה בארציכם. על הצער... הצורר הצוררתכם, והראותם בחצוצירות, ונזכרתם לפני אדוני אלוהיכם, ונושעתם מאויביכם. וביום שמחתכם, ובמועדיכם, ובראשי חודשיכם, הודקתם בחצוצרות על עולותיכם, ועל זיווחי שלמיכם. והיו לכם לזיכרון לפני אלוהיכם, אני אדוני אלוהיכם. אלא שזימותי, ויהי השנה השנית, בחודש השני בעשרים בחודש. נעלה הענן מעל משכן העדות, ויסעו בני ישראל למעשיהם ממדבר סיני, וישכון הענן במדבר פרען, ויסעו בראשונה. Alpia donay bead mo